שובנסון בו עם הכדור הארוך הזה, לא להפק ולא לאסולין, ובאסם גנאים עכשיו פוגע שם באונרי אפק. אין פה אפק, מוציא את הכדור, תהנה השוויון, מאור בליקסון, 1-1, אנחנו 7 דקות בתוך המחצית השנייה בטדי, נשמעה השריקה של מאיר לוי, אפק לא השתהה אפילו לשנייה, שלח את הכדור לתוך הרחבה, שחקני סכנין פשוט חלמו, מליקסון עשה תנועה נכונה, נגיעה רכה, מדויקת, מנתב את הכדור הזה פנימה, וזה השוויון של ביתר, תראו את אפק, תראו את ההסתדנות של מליקסון, ואנחנו בשוויון בטדי. ששכן נפגש עם כישרון, זה מה שקורה. כמה חכם עומרי אפק, לא חיכה עוד פעם לכל הערבות האלה. איזה תנועה ענקית של מאור מליקסון, אבל לא יעזור כלום. לא היה פה גול אם היה אחד נורמלי בכל ההגנה של סכנין. שחקן אחד של ביתר ירושלים מול 5 שחקנים של סכנין, לא יכול להיות שברמות האלה יקבלו כאלה גולים. מאיפה אפשר להתחיל? מהפעולה הגבוהה של באסם גנאים שממתין עם ההפקה. שים לב, שים לב, באסם גנאים בכלל עם הגב לעומרי אפק, הוא לא רואה שהוא לוקח את הכדור החופשי. כל ההגנה, גם בוגדן, גם